טוב, אנחנו לא זמרים. בערך. רואי. רגע. אוקיי. למד אותי על טופוגרפיה ומפות, אולי נמצא בפרדס מההתחלה למד אותי על טופוגרפיה ומפות, נמצא דרכנו בפרדס. למדי אותי על בחירות בישראל ועל לפיד כל כך הורס. למד אותי על רבי משה בן מימון, אולי נמצא את התשובה. למדי אותי על רבי נחמן הגאון, מציבי נקודה טובה. למד אותי על יצרנות וצרכנות. למדי אותי על איתנות. למד אותי על מרדכי ועל אסתר. למדי אותי על מיניות. למדי אותי על רב עקיבא שבמקום למצוא עיזים פגש חלה. למד אותי על הטרונורמטיביות, שגבר שר ואז אישה. למדי אותי על עבודת בתי מקדש או עבודת בתי מלון. למד אותי כך נעפיל להר סיני, ניכנס לפטאון. אהוב אותי אפילו בשפה זרה, לאו ביטור על פני פזורה. אהוב אותי אף עם דירה חוצצת. הביא אותי בחזרה. למדי אותי, שמע אותי, זכר אותי, להתראות.